שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של KP מיינקראפט, כאן עידו, והיום אני הולך להראות לכם משהו מאוד מאוד קטן ונחמד שהמצאתי לא מזמן. הוא בהכרח, כאילו, הוא באמת קטן, אבל זה עכשיו, כרגע זה בטח נראה לכם כאילו זה לא עושה כלום, אבל בעצם, אם יש לכם, אם אתם משחקים פקשנס בעיקר, זה ממש יעזור, פקשנס ל-1.8, אני מניח שזה מאוד יעזור. כי זה לא הרבה משאבים בכלל. כאילו, אם יש לכם צ'אנק של סליים, אתם צריכים כולה סליים בוק אחד, שזה 9 סליים. אז אני מניח שאם אתם טובים ואתם ממש הולכים לכבוש דברים, אז אתם תמצאו סליים או משהו כזה מתישהו. שתי רנטל בוקס, שלושה פיסטונס, רפיטר אחד ושתי רצון דאסט. זה לא מצריך בכלל. אבל, אני תכף אגיד לכם למה ואבל, כי יש מצב שאתם תצטרכו עוד משאבים. אתם מסתכלים נכון ובעצם אני לוקח TNT. יש פה בלוק, שבעצם הבלוק הזה מה שהוא עושה. ברגע שאני שם פה בלוק, הפיסטון הזאת הולכת לעשות בד. בעצם הולכת ל... בעצם כשאני שם פה בלוק, זה יהיה בלוק אפדייט לפיסטון הזאת על ידי הרצון הזה, הרצון בלוק הזה. בעצם הרצון בלוק הזה עכשיו נותן לפיסטון הזאת בד. ברגע שאני אעשה לפיסטון הזאת בלוק אפדייט, הפיסטון הזאת בעצם תיפתח, מה שיפעיל את הפיסטון הזאת לשגר את ה-TNT לשם. עכשיו רגע, איך אני מחבא את זה? ברגע שהרצון בלוק הזה כבר לא נמצא פה, אין יותר סיגנל של רצון פה, מה שמחבא את השתי טיקים האלה פה, מחבא את הרצון הזה. הפיסטון הזאת חוזרת חזרה לשם, אז הפיסטון הזאת חוזרת לפה. ברגע שהפיסטון הזאת חוזרת לפה, זה דולק, זה דולק, זה דולק, וחוזר, ועוד פעם צריך לתת לזה אפדייט. מה שזה עושה בעצם זה... זה הכל. עכשיו, אתם בטח אומרים שאתם צריכים לבנות את זה ממש גבוה, וזה לא מתחם כזה גדול, וזה וזה וזה. אבל... אם אתם טיפ טיפונת יותר עשירים, מה שאתם צריכים לעשות זה לשים עוד רפיטר פה, רדסטון טורץ', פיסטון ועוד סליים בלוק אחד. מה שזה עושה את זה, שזה זורק את זה ממש ממש רחוק. אתם צריכים בערך מרחק של, לא יודע, מרחק שהפקשן לא תכבוש, נגיד זה השטח של הבית שלהם, אני מניח שהם לא יכבשו עד לשם, או שאתם יכולים ממש לפוצץ את ה... אם זה נגיד האמצע שלהם, אתם יכולים לבוא לפה ולפוצץ את הקצה של הבית שלהם ככה שתוכלו להיכנס, שזה ממש ממש טוב. אתם פשוט יכולים להספים את זה ככה, ככה, ממש הרבה TNT. אתם לא צריכים לשים את המכונה המטומטמת הזאת שאתה שם מים וזה. אז כן, הפריעו לי בסקייפ, אבל כמו שאמרתי, אתם לא צריכים לשים את הדבר הזה עם המים, בגלל שזה סתם הרבה זמן והרבה טיימינג, וזה מבזבז הרבה TNT לפיצוץ TNT אחד. מה שאתם פה יכולים לעשות, רק לשים TNT, וזה משגר לכם אותו, אני חושב, אפילו יותר רחוק ממה שה-TNT עם המים, שאתה צריך לשים את זה 8 TNT כדי שזה יראה לך את זה ממש רחוק. מה שפה אתה יכול לעשות, אתה אפילו לא צריך לשים... רק צריך לשים אותו והוא כבר עושה הכל לבד. אז כאילו, זה ממש ממש עוזר. אז עכשיו אני אראה לכם איך לבנות את זה, אם עדיין לא הבנתם, ואני אסביר את זה טיפונת יותר טוב. אז תבחרו לכם את המקום שאתם רוצים לעשות. זה בעצם הולך להיות פיסטון עם הסליים בלוק, כאן בעצם הולך להיות TNT, שבעצם ברגע שהוא יקבל אקספלוד, אתם פשוט יכולים לדחוף אותו בצורה כזאת. אז כן, פה ממש ממש לידו אתם יכולים לשים פיסטון, אתם צריכים לשים פיסטון עם רצון בלוק שבעצם תהיה כל הזמן און. אוקיי, אבל לפני זה אנחנו עושים פה בלוק, ואז פה מלמטה פיסטון, סטיקי פיסטון, ואז ברגע שזה כל הזמן דולק, אם נשים פה בלוק אתם תראו שזה בעצם זה אקסטנד, ואז שזה מתחבא זה הולך לקבל אפדייט וחוזר למקום שלו.
עכשיו אנחנו צריכים לעשות את זה איכשהו, אז אנחנו הולכים לשים פה רק ממש 3 בלוקים, 2 טיקים ורצון דאסט, מה שהולך לעשות את זה כל הזמן, שבירת בלוק ולשים בלוק, אבל בגלל שיש פה רצון בלוק ואני שם TNT, זה מה שזה עושה. עכשיו אם אתם רוצים את זה לטווח קצר ונמוך יחסית, אם אתם רוצים להגדיל את זה, 2 בלוקים, רפיטר ורדסטון, תתעלמו מזה שזה עושה שטויות, זה לא, בעצם לא הורס כלום. אתם יכולים לשים או פה את הרדסטון, את הרדסטון דודג', או פה את הרדסטון דודג', לא כל כך משנה, באמת שזה לא. פה אתם יכולים לשים, פה צמוד סטיקי פיסטון, ופה אתם יכולים לשים עוד רדסטון, לא רדסטון, סליים בלוק, ואז בעצם שאתם יכולים לשים על הפיסטון הזאת פה את ה-TNT, הוא הולך להשתגר. פה אין TNT פשוט, כאילו יש, אבל זה פשוט לא מתפוצץ. אז אני מאוד מאוד שמח אם עזרתי לאנשים שמשחקים בפקשנס, או סתם אנשים שמתעניינים בכל מיני מכונות של סליים בלוק ובלץ ורדסטון בעיקר. התכנון שלי הוא לעשות סרטון שבעצם מסביר את כל מה שאני יודע לגבי רדסטון. אני פשוט רוצה לעשות את זה כי בא לי, כי אני יהיה מאוד שמח אם גם זה ילמד מישהו אחד, מישהו שפשוט רוצה ללמוד רדסטון. אז כן, אז תודה שתפיתם, תרשמו בתגובות אם אהבתם, ואם אהבתם גם תיתנו לייק. אם אתם רוצים עוד עדכונים מהערוץ, אתם מוזמנים ללחוץ על הכפתור של הסאבסקרייב, ונתראה בסרטון הבא. להתראות.